איך הסליחות מתחילות? בן אדם, מה לך נרדם? שאלת השאלה, למה זה המילים הראשונות שנבחר דווקא? כן, יש הרבה הסברים, אבל בא להגיד לך דבר נפלא. אומר לך, קודם כל, תהיה בן אדם. לפני שאתה מתחיל את כל הסליחות, קודם כל תהיה בן אדם. ואז אתה אומר, אנחנו אומרים בתפילת שחרית, לעולם יהיה אדם, יראה שם בסתר וגלוי. אתה יודע מה שאומרים, לעולם יהיה אדם, קודם כל תהיה בן אדם. אחר כך יראה שמיים בסתר כבגלוי. למה? אדם צריך לאט לחבל אחד את השני. אנחנו רואים, אנחנו עכשיו בדיוק 10. אם היה חסר אחד, גם אם היינו 9 אנשים כמו הכי רצינים שתראו, 9 כמו הרמב״ם היו פה נמצאים, אי אפשר לעשות כמו מניין. צריך להביא עוד יהודי אחד, היה נשלם להיות מניין. ככה זה. כל אחד בנפרד הוא משהו רציני בפני עצמו. אדם צריך לדעת איך כתוב במשנה אומרת ביומה פרק ח' עבורות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר. למה? עד שירצה את חברו. למה? כי זה דברים שכביכול לא בשליטה. אדם צריך להביא את הבן אדם השני כדי שיהיה הכל שלם. אי אפשר לחפר את הדבר הזה. אנחנו צריכים לבוא לדעת, בחודש אלול זה חודש מאוד דבר מאוד גדול. חס וחלילה, אתה יודע שאתה פוגע בבן אדם באיזשהו משהו. לא משנה באיזה דברים, יש כאלה חושבים שצוחקים או לא צוחקים, לפעמים בן אדם יכול להתאפס עם איזה פגיעה אחת כל החיים שלו. ויכול להיות שהוא אולי יפסיק לפגוע בבן אדם במשהו פוגע, אבל אחר כך שמעו אותו מישהו בן אדם אחר, יכולים להרוס בזה עולמות שלמים. אנחנו צריכים להתחזק בחודש אלול בעיקר בבן אדם לחברו, כמה שיותר להתחזק בדבר הזה, ואז כמו שאמרנו, מתחילים בן אדם, קודם כל תהיה בן אדם, וככה כל הסליחות באים על מקומם בשלום.